שלום לכם. אתם מוזמנים לעבור חוויה שתאפשר לכם חיבור עם התת מודע, תעצים אתכם ותוביל אתכם לחשיבה חיובית ואמונה בעצמכם. אתם יכולים להתרווח במקום שנוח לכם ומשרה עליכם אווירה רגועה, לעצום עיניים, לקחת נשימה עמוקה פנימה ולנשוף החוצה, ושוב פעם לקחת נשימה פנימה ולנשוף החוצה, ובכל פעם שאתם שואפים פנימה אתם יכולים להרגיש את האוויר שנכנס לריאות, ואנרגיה חיובית זורמת פנימה, ממלאה אתכם, ובכל פעם שאתם נושפים החוצה אתם יכולים לדמיין שאתם משחררים את כל מה שמיותר. עם כל נשימה ונשימה אתם שמים לב איך הכתפיים שלכם עולות ויורדות, השכמות מתחילות להיות רפויות, והנשימה הופכת להיות איטית ורגועה. תחושה נעימה ורפויה מתפשטת בכל הגוף, מגיעה לכפות הרגליים, והרגשה של שחרור ורוגע מלווה אתכם. אתם יכולים לדמיין שאתם נמצאים במקום שמשרה עליכם שלווה, וזה יכול להיות בחוף הים, אולי במקום שבו הרגשתם אווירה טובה ושמחה, וזה יכול להיות גם בחלקת טבע יפהפייה, כשצמחייה ירוקה וצבעונית מלבלבת מסביב, ומפל מים נשפך לנהר, מים שזורמים ומפלסים להם דרך בין הסלעים, מאפשרים לעצמם להתקדם ולזרום בכלילות ובעליזות. אתם מוזמנים לדמיין את עצמכם מתחת למפל המים. איזו הרגשה נפלאה זו, כאשר זרם המים עובר דרך מרכזי האנרגיה שלכם, נוגע בקודקוד הראש, חולף דרך המחשבות, עובר דרך הגרון, מרכז הביטוי שלכם, מגיע ללב לשחרר את העומס, ולאט לאט מגיע לבטן ומשחרר את המתח שהצטבר, עד שהמים מגיעים לכפות הרגליים. פשוט תנו למים הזורמים לנקות את הנשמה ולפנות מקום חדש וזך, לאנרגיה חיובית, לשמחה, למחשבות חדשות וחיוביות. בתחושה נעימה זו אתם מוזמנים להוסיף את המילה תודה בלב. תודה על כך שבכל בוקר אתם מתעוררים לקראת יום חדש, על האפשרות של לראות דברים יפים ולשמוע צלילים נעימים, לחוש תחושות חדשות. תודה על האנשים היקרים לכם שנמצאים בחייכם, על אפשרויות חדשות, על דברים שיצרתם, על היופי שבטבע. לומר תודה על רגעים יפים שחוויתם, שאפשרו לכם להרגיש שמחה, אושר, אהבה. פשוט לומר תודה בלב. כי כשאתם מתמקדים בלומר תודה על דברים טובים, על מה שיש, אתם מאפשרים לעצמכם למשוך אליכם עוד מהטוב, ובכך אתם ממגנטים אליכם דברים טובים וחיוביים בעתיד, ומאפשרים
יצירת מציאות חדשה עבורכם. לאט לאט אתם מתמקדים במסעיכם לעבר העתיד, מסע שיחזק את מי שאתם ויאפשר לכם ליצור מציאות חדשה וחיובית. תדמיינו דלת שאתם פותחים אותה, אלומת אור מאירה אתכם. אתם נכנסים פנימה, ולאט לאט האור מתרחב ומתפשט סביבכם, וככל שהאור מתרחב, כך מתגלות לכם אפשרויות רבות, וזה מאפשר לכם להתבונן וללמוד על דרכים חדשות ומטיבות. להתמקד עכשיו בפעולות חדשות, פעולות חיוביות, פעולות שיעצימו אתכם ויובילו אתכם לאן שאתם מבקשים. לעשות את מה שרציתם תמיד, להגשים את עצמכם. וכך אתם מאפשרים לעצמכם להגיע למקומות חדשים, לגלות יכולות נוספות ותחושות חיוביות לגבי עצמכם, תחושות של ביטחון, שלווה, עוצמה, שמחה, או כל תחושה חיובית אחרת. ומה שיפה בזה, שזה יביא אתכם לגלות את העוצמה הפנימית שבכם, ויאפשר לכם להעלות רעיונות חדשים שיפעילו את היצירתיות שבכם, ובכך אתם נותנים דרור וביטוי ליכולות שלכם, לאפשרויות חדשות, לצמיחה ולאמונה שהכל אפשרי. זה הזמן לקחת נשימה עמוקה פנימה ולשחרר החוצה. אתם יכולים להודות לעצמכם שאפשרתם לעבור את החוויה הזאת בידיעה שהמסרים החיוביים יהיו זמינים עבורכם בכל זמן שתרצו, ובאמונה שגישה חיובית והודיה תוביל אתכם לעשייה, ובכך אתם תיצרו שינוי משמעותי וחיובי בחייכם. עכשיו אפשר לחזור למודעות כל אחד בקצב שלו, ובתחושה נעימה וטובה ובספירה עד 3 תפקחו את העיניים. 1, 2, 3. אריאלה קופ מאחלת לכם להגשים את עצמכם ולחיות בשמחה.